הזוהר הקדוש, דף היום, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, בפרשת ויחי, עמודים רשכ"ט, אנחנו בעמוד רשכ"ה, באות האחרונה פה בתשי"ג, אנחנו ממשיכים את מאמר דן ידין עמו, נסכם אותו בסוף בעזרת השם. תשי"ג, רבי יוסי ברבי חזקיה אבו אז למחמה לרבי שמעון בקפוטקאיה. אמר רבי חזקיה, היי דאמרינן לעולם יסדר אדם ברנש שבחה דמרי. ולבטא יצא לצלותי. היי מן דלבי תריד ובא לצא לצלותי ויהיו בעקו ולא היה כאן לסדר שבחה דמרי כדי הקייאות. מה הוא? כן, מה יעשה? תשין י"ג, רבי יוסי ורבי חזקיה היו הולכים לראות את רבי שמעון בקפוטקאיה. אמר רבי חזקיה, זה שאנו אומרים לעולם יסדר אדם את שבחו של אדונו, דהיינו יתפלל, ואחר כך יתפלל תפילתו. המזמורים שאנחנו משבחים את השבח של הבורא יתברך. הוא אומר, יש לשאול, מי שליבו טרוד ורוצה להתפלל תפילתו, או שהוא בצרה וליבו נתון לאותה צרה, מה הוא יעשה? הוא לא יכול לסדר שבחו של אדונו. מה הוא? מה הוא יעשה? איך יתפלל? הרי ליבו טרוד. עכשיו הוא ישבח את הקדוש ברוך הוא להגיד, זה הדבר הגדול, הרי עומד בליבו איזושהי מועקה, אני צריך לפתור את הבעיה שאני נתון בה. איך יתפלל? תשין י"ד, אמרנו לעמוד רשכ"ו. אמר לי, אף על גב, דלא יחל לך בנה ליבה ורעותה, סידורה בשבחה דמרי, אמי גרה, אלא יסדר שבחה דמרי, אף על גב, דלא יחל לך בנה. ויש לצנותי, אדם עוד הכתיב, תפילה לדוד, שמע השם, צדק, הקשיב הרינתי. שמע השם צדק, בקדמתה, בגין דיו סידורה בשבחה דמרי, ולבטח הקשיב הרינתי, האזינה תפילתי. מאן דאחל לסדר שבחה דמרי ולא אדיד, עלי כתיב כי תרבו תפילה, אינני שומע, ידיכם מלאו אמן. תשי"ד, אמר לו רבי יוסי, אמר לרבי חזקיה, כן רבי חזקיה שאל, רבי יוסי עונה לו. אמר לו רבי יוסי, אף על פי שאינו יכול לכוון את הלב והרצון, למה יגרע את שבחו של ריבונו? אלא יסדר את שבחו של ריבונו אף על פי שאינו יכול לכוון. ואחר כך יתפלל תפילתו. זה שכתוב תפילה לדוד, שמע השם צדק, הקשיבה רינתי. שמע השם צדק מתחילה, משום שהוא סדר ושבח של ריבונו. ואחר כך הקשיב הרינתי, האזין התפילתי, מי שיכול לסדר שבח של אדונו ואינו עושה עליו, ואינו עושה, עליו כתוב, כי תרבות תפילה, איני שומע ידיכם, איני שומע ידיכם מלאו דמים. דהיינו, אתה רוצה להתפלל להשם, אבל אתה לא משבח אותו קודם, הוא לא גדול בעיניך, הוא רק בא כדי לתת לך את הסיפוקים האישיים שלך, שתפילה עניין של בקשה. המרכז של התפילה הוא בקשה. דהיינו להביא את הרצון שלך ליחד. אז כשאתה מביא את הרצון שלך, אתה לא משבח את הבורא? זה נקרא תפילה? אל תתפלל ככה. אתה צריך לשבח. אם אין לי כוח לכוון את הלב, תכוון את הלב, תשבח בלי לכוון את הלב. אם אתה לא יכול לכוון. אבל אתה לא צריך להימנע מהשבח. כי לבוא בלי להתחיל בשבח, בלי ימין, התפילה שלך היא לא אמיתית. לכן תשינתת בב. כתיב, את הכבש האחד תעשה בבוקר, ואת הכבש השני תעשה בין הארבעים. תפילות כנגד תמידים תקנו. תחזי. ויתרותא דלתתא, היתר הכי נמי לילה. ויתרותא דלילה, הכי נמי לילה, מיני עד דמת יתרותא לאתר, דוויה בוצינה להדלקה ועדליק. ובהתערותא דתננה, דלתתא, עדליק בוצינא לילה, וחד היי עדליק, כולו בוצינא נחרנין,
דלקין, ומטבח על מיני כולו אלמין. השתקר דיטרותה, דקורבנה תיקונה, דאלמה, וביחד דאלמין כולו. תו שין תתווה. כתוב, את הקבץ אחר תעשה, בגומר. תפילות, נגד התמידים, תקנו. תפילת שחרית, נגד תמיד של השחר. ומנחה, נגד תמיד של בין הארבעים. ומה עם ערבית? שימשיך לשרף. בעורה, בהתעוררות של מטה, על ידי הקרבת הקורבן, נתעורר גם כן למעלה. וכן גם בהתעוררות של מעלה, אל העליון ממנו, נתעורר העליון ממנו. עד שההתעוררות מגיעה למקום שצריכים שם להדליק את הנר. איפה הוא? אין סוף. משם כל האורות. והוא נדלק. והאמת היא שאפשר להגיע עד נקודה האמונית. עד שמגיעים לנקודה האמונית, שם זה נדלק. ונמצא שבהתעוררות האשן, העולה מקורבן שלמטה, נדלק הנר למעלה, שהוא הנוקבה. וכשנר הזה נדלק, כל הנרות האחרים נדלקים, וכל העולמות מתברכים ממנו. נמצא שהתעוררות הקורבן הוא תיקון העולם. הוא ברכות העולמות כולם. פירוש. כי התחתונים שבעולם עשייה אינם יכולים לעלות מן ישר לזון דה הצילות. מדוע? כי הוא יותר אפילו מעלי עליון שלהם. הוא עלי, דעלי, דעלי, דעלי עליון שלו. צריכים לעלות לעולם העליון שלהם. הם יכולים לעלות מן התחתונים שבעולם עשייה ישר לזון, לא, הם לא יכולים לזון דה הצילות. אלא רק למדרגה העליונה הסמוכה לה. למי מעלים? לאבבים עדי עשייה. ואבבים עדי עשייה לזון דה יצירה וכן הלאה. באותה מדרגה מעלה גם כן לעליונה סמוכה לה, וכן עולה המן ממדרגה למדרגה, עד שהמן מגיע לזון דה הצילות. פרשת פקודי בויקל נלמד את הסדר של העלייה. וזה שכתוב בהתערות הדלטטה, על ידי הקורבן, שהתחתונים מקרבים בעולם עשייה. התערך אינם מלילה, מתעוררים המדרגות שבעולם היצירה, לעלות המן שקיבלו מעשייה, אל עולם הבריאה. ובהתערות הדלילה של המדרגות דבריאה, החינם מלילה מיני, דיינו, אותו דבר מעלים לעולם שלמעלה בהם, לעולם הצילות. עד דמטי שמתפשט וכו', בוצין על ההדלקה. עד שמגיע המן אל הנוקבה, הוא מעלה את המן לזעיר אנפין, והיא מהירה ממנו, כמו שהזוהר הולך ומבאר לפנינו. להדליק את הנר, פירושו, לייחד הנוקבה שנקראת נר בזעיר אנפין, כדי שתקבל ממנו אור. שנבחן שנדלקת ממנו. אז מה זה להדליק את הנר? זיווג, לייחד הנוקבה שנקראת נר בזעיר אנפין, כדי שתקבל ממנו אור, שנבחן שנדלקת ממנו. אז מה כל זה הוא רצה לדבר איתנו? רוצה להסביר לנו איך משבחים את הבורא יתברך. ואמר לנו שתפילה מחייבת שבח של הבורא קודם. וגם אם אתה לא יכול ומרגיש שאתה עצוב, טרוד, גם צריך לשבח את הבורא. ולאחר כך התפילה. מפה בא לדבר על הקורבנות. אנחנו צריכים עדיין לקשור ולראות כיצד קשור הקורבן, במיוחד קורבן התמיד, לעניין התפילה. אנחנו מבינים שאם אדם לא מקריב את הכבש, דהיינו את הבהמתיות שבו, הוא לא יכול לשבח את העליון. כי אם הוא בגאווה עצמית גדולה, אז הדאגה שלו היא יותר חשובה מהמלך. ולכן הדאגה שלו היא זו שסוחפת אותו ואת המחשבות שלו ואת כוונת הלב שלו. אם הוא לא יקריב קורבנות, הוא לא יקריב את עצמו למקום. לכן זה צריך לעשות. תפשין תזיין. הכיצד?
שרי, דנה לסלקה. אינו דיוקלין קדישין דממנן, על אלמה הייתה כאן להתארה. ומתארה לדרגין בחיסופה דלילה, כדעת אמר הכפירים שואגים לטרף. אילה ניתארה לדרגין, אילאין דעליו, עד אמתי תאותה, עד דבאי מלכה, להתחברה ומטרוניתה. רק הצעד, שרי, בכל יום, מפרש דברה, בשואל, איך נעשה זה? איך מייחדים, איך מעלים מעל, כך שמייחדים את הנוקווה עם הזירנבין? איך עושים את זה? מפרש דבריו. כן, איך עושים, איך נעשה זה? ואומר, התחיל עשן הקורבן לעלות, אלו צורות הקדושות הממונים על עולם עשייה. מתקנות להתעורר לעלות מעל, מתעוררות למדרגה שמעלן בעולם היצירה, בתשוקה העליונה. כמו שנאמר, הכפירים שואגים לטרף. ואלו שבעולם היצירה מתעוררות למדרגות עליונות שעליהן בעולם הבריאה, עד שמגיעים מתעוררות למקום שצריכים להדליק את הנר. דיינו, עד שרוצה המלך, שהוא זירנפין, להתחבר במטרוניתא, שיהיה נוקווה. זה הצורה לעלות מן. איך מעלים? עד שרוצה המלכות להתחבר במלך. מי זה המלכות ומי זה המלך? המלכות היא ליבו של האדם, השכינה הקדושה, שהיא הכלל של כל הרצונות של האדם. היא גם נקראת רחל אמנו, היא גם נקראת בחינת האהבה שבאדם, אותו רצון כללי שכל הרצונות נובעים ממנו, והוא מאחד את כל הרצונות. הוא צריך לרצות את השם. אפשר היה לומר באופן קצת מאוד מאוד פשוט אולי, זה הרצון להיות מאושר. אבל צריכים לעורר את הרצון להיות מאושר, לא תענוג רגעי, להיות מאושר בקשר אל המלך. עד שאני יכול לעורר את הרצון להיות מאושר, להתקשר למלך. הרבה פעמים אנחנו יכולים לעורר את הרצון להיות מאושר. ממה? מהניצבי אני שתה את המים. מה זה קשור למלך? שאני יכול לומר, חולת אהבה אני. תפשין י' זין. ובכיסוף הדלתה טענה וין מיין תתאין. לקיבלה מיין אילאין. דה לא נבין מיין אילאין, אלא בהתארות עד החיסוף הדלתתה. וכדן תאוב יתדבק, ונבין מיין תתאין לקבל מיין אילאין. ועל מין מנבחן, ובוצילין כולו דליקה. ואילאין ותתאין משתקחה בבירחן. תפשין י' זין. הוא מפרש, מה הם מן, מה זה מן, שצריכים לעלות ממטה למעלה? ואומר, שבהשתקקות שלמטה עולים מים תחתונים, דיינו מן, מים נוקווין, לקבל מים עליונים, מן המדרגה שמעלם. למה? כי מים תחתונים, דיינו מן, אינם נובעים זולת על ידי השתקקות של התחתונה. ואז ההשתקקות, התחתונה והעליונה, מתדבקות. ונובעים מים תחתונים נגד מים עליונים, היורדים. ונגמר הזיווג. זאת אומרת, צריך להיות רצון מלמטה, אבל שמתחבר עם מה שרוצים לתת מלמעלה. אם אין את החיבור, אם הוא רוצה משהו, אבל שלא נותנים לו מלמעלה. יש אנשים שרוצים מה שאי אפשר לקבל. צריך שיהיה רצון כזה שמתעורר, ובהשתוקות גדולה ומתחבר עם מה שרוצים לתת מלמעלה. אני בא ואני אומר לך, אני רוצה לתת לך את העיפרון. אתה צריך להגיע למצב שאתה משתוקק לקבל ממני את העיפרון, כמו שאני משתוקק לתת לך את העיפרון. זה נקרא קשר. אבל אם הבורא רוצה לתת לנו, השאלה אם אנחנו יכולים להתחבר למה שהבורא רוצה לתת לנו. כי אם אנחנו אומרים, אני אבל רוצה ככה, אבל אני ככה רציתי מה שהייתי קטן. זה לא חיבור. חיבור זה שאני מעורר את הרצון למה שרוצים לתת לי. ואם אני לא רוצה את זה, אז אם זה דבר לא אמיתי, זה טוב שאתה לא מתעורר לרצון הזה. אבל גם הפוך, וזה בעיקר קורה, שאני רוצה דברים שלא זה מה שרוצים לתת לי מלמעלה. ואז אני מתפלא שהבורא לא מתחבר איתי. אני צריך להתעורר, לרצות ולהשתוקק למה שנותנים לי מלמעלה, וזה החיבור. תראו את זה יופי אומר. ההשתוקות של התחתונה והעליונה מתדבקות. ונובעים מים תחתונים נגד מים העליונים היורדים, ונגמר הזיווג. והעולמות מתברכים, וכל הנרות דולקים, העליונים והתחתונים נמצאים בברכות. מפרש בעל הסולם זה צוקה, כל מדרגה תחתונה נחשבת לנקבה כלפי מדרגה עליונה ממנה.
כגון, עשייה נחשבת לנקבה כלפי יצירה. ויצירה שנחשבת לזכר כלפי עשייה, כלפי עולם הבריאה, נחשבת לנקבה. וכן מדרגה עליונה נחשבת לזכר כלפי תחתונה ממנה, כגון. יצירה נחשבת כזכר לעולם עשייה. וכן בריאה נחשבת לזכר לעולם היצירה. ראינו את זה באימא. כלפי בעלה נחשבת לנקבה, כלפי הילדים נחשבת לזכר. כי זה הכלל. המשפיע הוא זכר. והמקבל הוא נקבה. רואים את זה בבעל אישה למשל. לפעמים האישה היא צד הזכר, כי היא נותנת. לפעמים האיש צד הזכר, כי הוא נותן. תלוי על מה מדובר. וכיוון שאין מדרגה יכולה לקבל משהו ממדרגה גבוהה ממנה, הוא מקבל את רק מדרגה עליונה סמוכה לה. רוצה לומר, גבוהה ממנה, יותר ממדרגה אחת. היא לא יכולה לקבל ממישהו שהוא גבוה ממנה יותר ממדרגה אחת. רק מדרגה אחת. הוא מקבל את רק מן המדרגה העליונה סמוכה לה. נמצא. שכל מדרגה עליונה, המשפעת, הוא זכה. בכל תחתונה מקבלת מן העיני כבר. ועל ידי כך, ועל ידי ההשתוקקות שכל תחתונה משתוקקת לקבל שפע מעליונה ממנה, היא מעלה אליה מעין נוקבין. באופן שכל תחתונה מעלית מעין נוקבין לעליונה ממנה סמוכה לה עד שמגיע לאינסוף ברוך הוא. ואז אינסוף ברוך הוא מוריד שפע. דהיינו מעין דוכבין. היינו כותב שהוא סוד מעין דוכבין. שהוא סוד מעין דוכבין. בכל מדרגה עליונה משפעת השפע שקיבלה למדרגה התחתונה, הסמוכה לה. שכן משתלשלת המעין דוכבין ממדרגה למדרגה, מאין סוף עד התחתונים שבעולם עשייה, עד המקום שמשם ביקשו. לכן, כשמישהו מבקש משהו מלמטה בצורה אמיתית, כל העולמות העליונים ניזונים מזה. אז זו הצורה, הוא שאל, איך זה קורה? מה עם המן האלה? כך זה קורה. מה לי מן מלמטה? עד למעלה, עד מקור כל האורות שזה אינסוף, משם יורד השפע. ועובר דרך כל המדרגות. וכל מדרגה העליונה כלפי התחתונה, לה, סמוכה לה, היא זכר. כל מדרגה התחתונה, היא נקבה כלפי המדרגה העליונה, סמוכה לה, שממנה היא מקבלת. תפשני אתכם. תחת, כהנה בלבי מתארה להתחבר שמאלה בימינה. אמר רבי חזקיה, כולה הכי ובדי, אבל לך ישמענה, כהנה בלבי, די יתר שמאלה ודי יתר ימינה. בגין להתחברותה, תדחורה לגבי נוקבה. לבי הוא אלה בשמאלה בימינה, כדעת אמר, שמאלות אחת לראשי בימינות החבקני. רודן להתחבר אתחר בנוקבה, בתאוב תשתקח, ועל מין מטבחין, ואילאה, בתתאה בחידו. תפשין יותחת. בואו ראה, הכהנים שהם יקב ימין, והלווים שהם יקב שמאל, מתעוררים בהקרבת הקורבן. כדי להתחבר הימין עם השמאל. אמר רבי חזקיה, הכל כך הוא. אבל כך שמעתי את פירוש הדברים. הכהנים והלווים, בית הקרבת הקורבן, זה מעורר השמאל, דהיינו הלווים. וזה, הכהנים מעוררים את הימין. משום שהחיבור של הזכר אל הנוקבה, אינו אלא בשמאל וימין. כמו שנאמר, שמאלה תחת לראשי, השלמת כלים, שזה לפי זה יבוא מהלווי. ואז אחר החיבוק של ימין ושמאל, מתחבר הזכר עם הנקבה, והתשוקה נמצאת, והעולמות מתברכים, והעליונים והתחתונים הם בשמחה. פירוש, הנוקבה, לית לה מגרמה ולא מידי, אין לה מעצמה ולא כלום. והכל, אלא מה די יהיב לבעלה. מה שנותן לה, זירן בן שהוא בעלה. הוא מתחילה משפיע למקו בשמאל, שהוא סוד הערת חוכמה. ואחר כך משפיע למקו ימין. מה משפיע לה? חסדים. אז קודם כל משפיע לה חוכמה והשלמת כלים. אחר כך משפיע לה מקו ימין את הצורה הראויה שנקראת חסדים, שהיא צורה בעל מנת להשפיע, או צורה של אמונה. וזה עדיין לא נחשב לזיווג, אלא מכונה חיבוק. כל זה חיבוק. חיבוק הימין וחיבוק השמאל.
חיבוק ימין וחיבוק השמאל, זה מצב עדיין לא של זיווג לנתינת אורות. שמחבקה בשמאלו וימינו, כי אף על פי שיש את הימין בשמאל אינו כבר, כמו שיש לזירנפין, אם זה אינם שווים. למה? כי הימין והשמאל שבזירנפין עומדים בשליטת הימין והשמאל. אינו מאיר בו. לא, עוד פעם. כי הימין והשמאל שבזירנפין עומדים בשליטת הימין. פסיק. והשמאל אינו מאיר בו. והימין והשמאל דנו כבר עומדים בשליטת השמאל. והימין אינו מאיר בה. אז כל אחד, יש להם ימין ושמאל. אבל אנו כבר בקו שמאל משתוקקת, והימין, בימין רוצה לתת. נו, אז מה הבעיה? אבל הם לא מתחברים ככה. כבר ידעת שזיווג הוא השוואה צורה. אז אם זה השוואה צורה, וכל אחד מהם מתנהג באופן אחר, אז הם לא יכולים להתחבר. אז רק לאחר שהנוגע היא שלמה בימין ושמאל, הוא מתחבר עמה, על ידי קו אמצעי. הכל אלה ימין ושמאל במידה שווה. למה? כי צריך השוואה צורה. בלי השוואה צורה, אין חיבור. לכן זה לא נבחן לזיווג, אלא לחיבור. ואחרי שהנוגע היא גם יש לה ימין, אז יש לה השוואה צורה בימין. למה שלא יש להם השוואה צורה בשמאל? כי השמאל לא מתחבר. אז הם מתחברים על ידי קו אמצעי, הכל אלה ימין ושמאל במידה שווה. ואז נמצאים זון שווים זה לזה. במידתו של קו אמצעי, אמיר בשניהם יחד. ואז נבחן לזיווג שנמצאים בהשוואת הצורה. באופן. שעיקר השפע הוא ההערות שבימין ושמאל. ולא יותר. אלא שאינם הם מקובלים אל הנוקבה זולת דרך קו אמצעי. שהוא סוד הזיווג. וסוד השוואת הצורה. ואז מקבל את השפע מזירן בין לעולמות. וזה שכותב תחת כהנה ולוואה די איתר שמאלה ודי איתר ימינה, שעל ידי הקורבן הם מעוררים את זירנפין להשפיע לה מערת שמאל וימין. כאן נזכר לאל שזה נבחן לחיבוק. עודי נתחה ברתך ובנוקבה, שחר שתשלם החיבור הם מתחברים על ידי קו אמצעי, וכל השפע שבימין ושמאל מקובלת בנוקבה, ועל מין מתברכים. אז הנה הגענו לזה של הקורבן. על ידי הקורבן הוא אומר, הם מעוררים את זירנפין להשפיע לה מערת שמאל וימין. שזה נחשב לחיבוק. שאחר שנשלם החיבוק, הם מתחברים על ידי קו אמצעי, וכל השפע שבימין ושמאל מקובלת בנוקבה, וזה כבר נקרא זיווג. זאת אומרת שצריך בהתחלה את החיבוק, שזה נעשה על ידי הקורבן. שהימין והשמאל, שהם כהן ולוי, נותנים את הכוח הזה של החיבוק. ולאחר מכן אפשר לבוא לזיווג. תשניותת. ועל דה הכהנה ולוואי מיתר מילה לתתה, ליתר כיסופה וחביבותה לאלה. דחול התליה בימינה ושמאלה. השתקח דקורבן היסוד הדה אלמה, תיקון הדה אלמה. חדו דילן ותתאין, אמר רבי יוסי, ודאי שפיר, כאמרת. ואחי, שמנה מילה ואנשלה, ואנה שמנה, וכולה בחד סלקה. ועל זה, ועל כן הכהנים והלווים הם מעוררים דבר למטה, דיינו את הקורבן. לעורר השתוקקות ואהבה למעלה. השתוקקות הוא שמאל, ואהבה הוא סוד ימין. מה שכתב, אהבה הוא סוד ימין, זה קצת קשה. רק כאשר היא עם שמאל, לא לבד, שהרי קו אמצעי הוא אהבה ולא ימין. כי הכל תלוי בימין ושמאל. כי קו אמצעי אינו אלא המייחד אותם. נמצא. שהקורבן הוא יסוד העולם, תיקון העולם. חדוות העליונים והתחתונים. אמר רבי יוסי, ודאי יפה, אמר לרבי חזקיה. ודאי יפה אמרת. וכך הוא. כך שמעתי גם אני הדבר. הוא שכחתי הוא. ואתה אני שומע זה ממך, והכל עולה באחד. דיינו בקו אמצעי,
שהוא מייחד את הימין והשמאל, הוא משלים. תפשין כפחית. השתצלותה, באתר דקורבנה, ובאי ברנש לסדר שימחה דמרי כדקאיות, ואילה יסדר, לפצוטי צלותה. תחזי. סידור השלים, דשימחה דקות שבריחו. מנדי עדה לירד השמר קדישה כדקאיות, דבאי מיתרני אליין מתתאים, ונאי דברכן לחולו, אלמין. ואתה, התפילה במקום קורבן, וצריך אדם לסדר תחילה שפחו של הקדוש ברוך הוא כראוי. ואם אינו מסדר שפחו, תפילתו אינה תפילה. בואו רואה. סדר השלם של שבח הקדוש ברוך הוא, ומי שיודע לייחד את השם הקדוש כראוי. דהיינו לעלות מן לאיחוד זון. שבזה מתעוררים העליונים והתחתונים, מושכים ברכות לכל העולמות. פירוש, איך יעלה מן? וזה, אם הוא לא יודע לסדר את שפחו, מה יעשה? אז הוא לא יתפלל? אומר, בהיות התפילה במקום הקורבן, על כן צריכים לסדר שפחו של הקדוש ברוך הוא תחילה, לפני שמתפללים. עברנו לעמוד ראש כפתת. דהיינו להמשיך בית הערות, מימין ושמאל. מה זה להמשיך שפחו של הקדוש ברוך הוא תחילה? דהיינו להמשיך בית הערות. מימין ומשמאל, מקודם, כמו בקורבן. שהוא סוד החיבוק. ואחר כך התפלל לתפילה. שבה הזיווג בסוד קו אמצעי, המיירדת, שניהם כנל. ואם אינו ממשיך, מקודם הימין והשמאל, אין תפילתו תפילה. כי הזיווג אינו אלא האיחוד של ימין ושמאל. אז אם אין ימין ושמאל, אין תפילה. כי התפילה הוא האיחוד שלהם. וכיוון שעוד לא המשיך אותם, אלא נוקבה. לא ייתכן שם זיווג. שאין שם מה לייחד. אם כך אנחנו רואים את הקשר בין הקורבן לבין מה שאמר בהתחלה. כי בתחילה אמר לנו שאם אדם עצוב ולא מתפלל, עצוב או טרוד, שואל איך להתפלל. צריך לשבח את הבורא. הוא אומר, בכל זאת תשבח את הבורא ויתפלל. כי אם לא, תפילתו לא תהיה תפילה. על זה בא והסביר לנו על הקורבן. נראה לנו שכהן ולוי, הם מביאים את ימין ושמאל לקורבן, ואז זה מאפשר שהקורבן יגרום לכך שיעלה למעלה ויגרום בסופו של דבר לזיווג. הוא אומר, אותו דבר צריך להיות באדם. שאם אדם לא יעורר ימין ושמאל, אז תפילתו, שהיא קו אמצעי, לא תוכל להיות תפילה אמיתית. לכן חייב לסדר שפחו של מקום, חוזר לתחילה את העניין. שאלות חזרה. מה יעשה אדם שהוא טרוד ורוצה להתפלל והוא בצרה ואינו יכול לסדר שבחו של אדונו? שאלה שנייה. כנגד מה נתקנו התפילות, ומה זה מצביע על עבודת האדם? תפילה שלישית, כיצד עולה התפילה למעלה וכיצד היא גורמת לזיווג? שאלה ד', כיצד קשורים הכהנים והלווים בעניין הקורבן לימין, להכנה לקראת זיווג, דהיינו לקראת תפילה? שאלה ה',
מה הקשר בין תפילה שמחייבת שבח הבורא לבין קורבן? שצריך להקריב כדי לייצר זיווג בין השכינה הקדושה לקדוש ברוך. עד כאן היום, תודה רבה.